תאמין, צריכים לשמור עליי הרבה הרבה סבלנות. רק מי שהיא סבלנות יכול לעשות פעם בנושא. אבל זה מלצה. עכשיו צריכים להם לעשות תאמון ולגרם בי ולהרבה. לשים הביתה. לקושים. תשתדלי לא לשים עליי תחינה. מה? תשתדלי לא לשים עליי תחינה, כי אני שונא תחינה. טוב. זה נעם תחינה יותר נכון. עכשיו, ארמון. מה את עושה? ארמון. מה זה בור שאני עושה ארמון? שוב. איזה שבבה. נכון. אם העוגיה לא עושה לי טוב. היא יצא לך נפלא, למה שהיא יצא לך לא טוב? הנה, העוגיה לא עושה לי טוב. מושלם. מושלם. ניק ג'וניור